כל המשנה מלמד זין עמוד ב' למטה שתי שורות, ברכת כהנים כיצד במדינה אומרת שלוש ברכות, יברך השם וישמרך, אחד יאר שם פניו אליך וחונך, שתיים עונים אמן, יישא השם פניו אליך ושם שלום, עונים אמן. אבל במקדש אין עונים אמן במקדש, אומרים אותה ברכה אחת. במקדש אומר את השם ככתבו, במדינה בכינויו, דהיינו אנחנו מברכים שם הוויה ואומרים אדני, בית המקדש אומרים יוד כה וו כה, וחש שאומר למעלה בראש העמוד ככתבו ביוד כה, בכינויו באלף דלת. במדינה הכהנים עושים את ידיהם כנגד כתפיהן, ובמקדש על גבי ראשיהן, חוץ מכהן גדול שאינו מגביה את זה למעלה מן הציץ. כן? שאלנו אתמול שאלה, אתם זוכרים את השאלה? הכהנים היו להם תפילין של ראש. הכהנים היו עובדים את המקדש עם תפילין של ראש. כך כותב הרמב״ם. תפילין של יד אסור להם ללבוש, למה? שלא יהיה חציצה בין הבגד לגוף. שום דבר אסור שיהיה חוצץ בין הבגד לגוף. אפילו לא שערה. אז אם היו עובדים הכהנים עם תפילין, אז היה להם תפילין. אז אם כן, מה אומר פה? בבית המקדש היו התפילין על גבי ראשיהן, ועם כל זה אתה אומר שמותר לכהנים להגביה ידיהם על גבי ראשיהם, אבל הכהן הגדול לא, למה? כי יש לו ציץ. שאל פה רבי שמעון, הוא שאל, מה יותר קדוש, התפילין או הציץ? לכאורה התפילין, כי בציץ יש רק הזכרה אחת בציץ, ובתפילין יש 21 הזכרות. אז למה הכהן הגדול עשו להגביה ידיו מעל הציץ, ואילו הכהנים שתפילין על ראשיהם מותר להם להגביה מעל הציץ? מה התשובה? אומר תוספות, כיוון שהתפילין הם מכוסים והציץ מגולה, לכן אמנם עשו רבן קל וחומר ואמרו ומה ציץ, שאין בו אלא הזכרה אחת אמרה התורה, שהוא יעשה לדעתו ממנו, תפילין לא כל שכן. אז ממשל חזר מהשמע שתפילין מעלתם גדולה. נכון, מבחינה מסוימת ודאי, אבל עם שום כבוד התפילין, כבוד הציץ. והתפילין ודאי, כיוון שהשם הוא בגלוי, מעלתו גדולה. רבי יהודה חולק. רבי יהודה אומר, אף כהן גדול מגביה ידו למעלה מהציץ. שנאמר, וישא אהרון את ידיו אל העם ויברכם. וישא, משמע להרים כמה שיותר. וישא. הגמרא דנה בדבריהם. תנו רבנן, כה תברכו בלשון הקודש. אתה אומר בלשון הקודש, הוא נראה בכל לשון. שמעת השאלה שאלנו? נשמע שאלה, אם אני, שאלה יפה. כן? בלשון חז"ל משמע שהתפילין מעלתם יותר גדולה. שהתפילין מעלתם יותר גדולה. כי אמרו רבנן קל וחומר. והיה על מצחו תמיד. מה למדנו? שלא יסיח דעתו מן הציץ. מכאן למדנו שכל אדם שמניח תפילין לא יסיח דעתו מן התפילין. למה קל וחומר? ומה הציץ שאין בו אלא הזכרה אחת אמרה התורה שלא יסיח דעתו ממנו? תפילין שיש בהם 21 הזכרות, לא כל שכן, מה משמע מה קל וחומר? תפילין מעטם גדולה. ופה אנחנו רואים דבר מעניין.
שהכהן הגדול נושא ידיו, אסור להגביה ידיו למעלה מהציץ. אבל הכהנים האחרים כן. למה? היה להם גם כן תפילין. והיה, היו מניחים תפילין של ראש בלבד. תפילין של יד היה אסור להם, למה? שלא יהיה חציצה בין הבגד לגוף. הניחו רק תפילין של ראש. ומעליו המצנפת. אז אם כך, אם אתה אומר שהתפילין מעלתם גדולה יותר, אז למה לכהנים מותר להגביה ידיהם מעל הראש, ולכהן הגדול אסור? כך שאלנו אתמול. מה התשובה? מבחינה מסוימת, בעניין האיסור של הסחת דעת, ודאי אצל הקפיד בתפילין יותר. מצד הכבוד של התפילין, ודאי כבוד הציץ גדול יותר. למה? כיוון שהציץ, השם הוא בגלוי. עכשיו עולה לי רעיון בראש, הסחת הדעת זה דבר פנימי. אז ודאי שהתפילין אפילו שהם מכוסים, אבל בפנימיות יש בהם 21 הזכרות. בסדר, הפנימיות שבדבר ודאי צריך להיזהר מהסחת הדעת. אבל לעניין כבוד הציץ, ההקפדה יותר גדולה, למה? כיוון שיש בו, כיוון שהשם הוא בגלוי. השם תפילין בסתר. מה אתה אומר? נו, למה לא? כשחרטו את זה, קידשות השם. זה גם נקראת חקיקה, אם אדם. אם אדם נתן גט לאשתו, אם אדם כתב גט לאשתו על ידי שהוא לקח טס של נחושת וחקק אותיות, זה לא כתיבה. או, זהו, אז אם זה בולט, שואל טוב, זה הציץ, כן? אם הוא היה בולט אז כתבו אותו מכאן, כתבו מאחורה. מאחורה לא כתבו צורת אותיות. אני לא יודע, מסתבר זה היה בולט כלפי חוץ. אם זה היה שוקע אז כתבו מכאן, זה היה בולט, כתבו מכאן, אז כתבו זה הפוך. אז זה לא צורת כתיבה. אתה כותב יוד הפוך, זה לא יוד. בתפילין, למה לא? לא השין, דיבר על השין. מי דיבר על השין? דיברנו על ה... גם השין זה בולט, מה אתה רוצה? לא הבנתי, מה, שלוש לא, למה? שלוש וארבע. כן. לשמאל לימין. כן. השין עצמה, בתוך הארבע, נשין. בתוך השלוש ולא שין. כן. מה? אם שלוש ושין זה אמרו. מה אתה אומר? חידוש גדול. לא מבין, אני לא מבין מה שאתה אומר. לא מבין. אתה אומר החקוק, דווקא החקוק שין. נו. ברוך אתה אדוני אלוהים מלך העולם שהכל יהיה מדברו. מעניין. חידוש גדול. בתוך הארבע יש לך שלוש שבחים. בכל תפילין יש שני שינים. כן. מה זה השין של ארבע? למה שמו ארבע שמה? אתה רוצה טעם על פי קבלה? לא יודע. אתה יודע, במה שאני יודע, על פי הקבלה, הקבלה אומרת ככה, תשמע, יש לנו 10 ספירות, נכון? כן. השתי הספירות העליונות נקראים חוכמה, בינה, דעת. החוכמה, בינה, דעת הם שלושה שהם ארבע. מה הכוונה? הדעת כוללת שניים,
חסדים וגבורות. זה תמיד ידוע. יש שלושה מוחין, שלושה ספירות עליונות, חוכמה, בינה, דעת. הדעת כולל שניים. הוא מתפצל לשניים, לחסדים וגבורות. לכן יש שלוש כנגד חוכמה, בינה, דעת. ויש ארבע כנגד חוכמה ובינה, חסדים וגבורות. זה ההסבר. זה ההסבר של הארי. אולי יש... כן, אבל מה ההסבר? אתה רוצה הסבר? יש לך אותם. לא, אם אתה חוקק באות, אם אתה חוקק מאחורה, ופה יוצא לך בולט, אתה לא כתבת צורת כתיבה נכונה. כתבת הפוך. זה לא... הקדושה של האות תהיה כשתכתוב ביושר. צריך לבדוק, לא יודע איך כתוב, אני לא יודע, אולי כתוב שוקע, אני לא יודע. תנו רבנן! ודאי שיש הבדל, שהבדל עצום. כשזה מכוסה, פחות במעלה. הוא לא נראה. כן? פה יש שם השם במעלה. גלוי. המעלה של אותו גדולה מהפינים? ומי מניח אותו? הבית כנסת. יש פה מקום קדוש, כן. אבל אין שום מצווה פה. מצוות התורה, מצוות התורה, תשמע, מצוות התורה שהאדם יניח על עצמו תפילין. כשיש מצוות התורה, אז אתה אומר, באה התורה ומזהירה אותך, אל תסיח דעת, אני מדבר על המצוות של התורה, אל תסיח דעת מהתפילין, נכון? איך למדו את זה? בקל וחומר. אמרו, מה הצית שהתורה הזהירה את הכהן? לא להסיח דעת, ויש בו רק אזכרה אחת, אנחנו שמניחים תפילין, שיש בו 21 אזכרות, לא כל שכן שנזהר, לא להסיח דעת, אני מדבר על מצוות התורה, לא על שנוהגים לעשות שם הוויה לארון קודש. מדבר על המצווה, התורה אומרת. התורה מצווה להניח תפילין, והתורה מצווה לא להסיח דעת. היא ציוותה את זה לא בתפילין, היא ציוותה את זה בציץ. משם לומדים לתפילין, לומדים ההלכה, שאדם צריך להיזהר, לא להסיח דעת מהתפילין שלו. למה? קל וחומר מציץ, לא כתוב את זה בתפילין. מה לא, כשהוא מתפלל, מתפלל. אבל כשהוא הולך לעבודה, שחשוב על התפילין כל... המשנה ברורה שואל מה שאתה שואל. הוא אומר, מתי נצטוונו לא להסיח דעת? אם בשעה שהוא מתפלל, כמותו לתפילה. אם בשעה שהוא לומד, כמותו ללימוד. שלהסיח דעת, כשהוא יוצא לשוק. והולך לעבודה. שם נצטוונו שהתפילין יהיו עליו, ויהיה דעתו תמיד אחוזה בהשם יתברך. אז כאן שאנשים... אז כאן שאנשים לא מסוגלים, לכן לא מניחים תפילין שיוצאים לשוק. אם החכמים אמרו שם, יהיה דעתו על התפילין, נניח שהוא איזה צורף, או איזה... לא יודע, אתה צודק, אתה צודק. נכון? אולי מפעם לפעם שמת יד, אני לא יודע. מה אתה אומר? אתה לא אומר, אני חושב שאתה לא אומר נכון. יש שם מחלוקת. תשמע, תשמע, יש שם מחלוקת בין רבי אלה ורבי יהודה. מאן דאמר שאומר, והיה על מצחות תמיד, רגע, שנייה, שנייה, והיה על מצחות תמיד, אז הגמרא שואלת, וכי הוא לא צריך ללכת לבית הכיסא או לבית המרחץ, אלא לומר, בין עודהו על מצחו מרצה, ובין שאין עודהו על מצחו מרצה, זה תמיד.
מה הדבר שאני אומר? מה יהיה תמיד? שלא יסר דעתו ממנו. מתי? כשזה עליו. גם שלא. אין דבר כזה. אין דבר כזה. תביא יומה. לא יכול להיות שלא עליו הוא לא יסר דעת ממנו. איך זה יכול להיות? עכשיו אנחנו רואים את תנאים. איך להסביר את הפסוק? והיה המצחות תמיד. מה דבר מסביר תמיד? הכוונה תמיד מרצה גם כשזה אינו עליו. השני אומר, תמיד אצלו להסיח דעת. שנייה אחת. טניה, שומעים? טניה, ציץ. מה, אני מדבר עכשיו על המקור הזה שעשה לדעת. טניה, ציץ. בין שישנו המצחו, בין שאינו המצחו מרצה. דברי רבי שמעון. רבי יהודה אומר, עודהו על מצחו מרצה. אין, עודהו על מצחו אינו מרצה. אמר אביי, שנייה, שנייה, הנה, מה מסביר יותר? אמר אביי, בנשבר הציץ, זה כולם על פליגה, זה לא מרצה. אם הציץ שבור, ודאי לא מרצה. כי פליגה, זה תלוי בסיכתא, כמו שהוא תלוי נמצא בארון, תלוי על היתד. לא לובש אותו עליו. תלוי ביתד. רבי יהודה סבר, והיה על מצח הארון, ונשא את ארון הקודשים. מה זה מנשא? כשזה על מצחו מרצה, אין מצחו על המרצה. רבי שמעון סבר, תמיד לרצון לפני השם. מהי תמיד? היא למה תמיד על מצחו? מי משכחת לה? מי לא בא אליה מעל לבית הכיסא? ומי לא בא ימינה? מה, הכהן לא ישן ביום, לפעמים רוצה להירדם? אז מה השייך שהיא כל יום? אלא תמיד מרצה. שמעת זה מה זה אמר שאני מרצה. עכשיו השני אומר, ולרבי יהודה מה יעשה הפסוק אכתיב תמיד, ההוא תמיד שלא יסיח דעתו ממנו. לא כשגם לא עליו. לא, כך הבנת? לא יודע. היה למצחות תמיד. זה לא תמיד. שלמה אומר פירוש חדש, אני אף פעם לא חשבתי ככה. הוא רוצה לומר שמה זה היה למצחות תמיד? שלעולם לא יסר דעתו ממנו. בין זה על מצחו, בין אינו על מצחו. לפי רבי יהודה אומר מה יהיה תמיד? תמיד מרצה. הרגע, והוא סובר, שאם לא היה מצחו אינו מרצה. נכון? מה יהיה תמיד? שתמיד, המילה תמיד באה לומר, שכל זמן שהוא עליך, תיזהר, לא יסיח דעת. כדרבה ברבונה דמר רבונה חייב דה למשמש, אולי זה הכוונה, אתה שמה שאלת קודם, הולך לעבודה, אמר רבונה, חייב אדם למשמש בתפילה בכל שעה ושעה, מפעם לפעם, ממשמש, קל בחור מציץ, ומה הציץ? שבו אלה הזכרה אחת, אמרה תורה על מצחו תמיד, שלא יסיר דתו ממנו, תפילין שיש בהם הזכרות הרבה, על אחת כמה וכמה. תביא רמב״ם, אבל מה רמב״ם יעזור לנו? תביא רמב״ם, נראה מה רמב״ם יגיד, מה הפשט? חייב למשמש בתפילה, איזה רמב״ם אתה רוצה להביא לנו? ב'
בית, בית עבודה. לא, הם מחלוקת ביניהם, אם מציץ לא על המצח, אם מרצה או לא. תודה רבה. כן. זה לא דבר, שני עניינים. לפי רבי שמעון, אפילו שאינו המצחו מרצה. בן, עכשיו מה, אז מה הוא יסביר? מה הוא יסביר והיה מצחו תמיד? שלא יסיח דעתו ממנו. שלמה מסביר, אז גם כשאינו על מצחו, הוא צריך לא יסיח דעת. מה היה תמיד? שני אמר מוסק הרמב״ם. אברהם פוסק כמו רבי יהודה. כמו רבי יהודה, פרק ד' הלכה ח'. אין הציץ מרצה, אלא בזמן שהוא על מצחו, שנאמר, והיה על מצחו תמיד לרצון להם לפני השם. רגע, זה רבי שמעון. רבי שמעון אמר, תניא ציץ, בין שישנו על מצחו, בין שישנו על מצחו מרצה, זה רבי שמעון. אפילו אם לא על מצח אהרון מרצה. העיקר שהוא שלם, הוא לא שבור, או בכל מקום שנמצא הוא מרצה. רבי יהודה חולק, כך פסק הרמב״ם, עודהו על מצחו מרצה. שאלה הגמרא לרבי יהודה, איך תסביר את הפסוק, והיה על מצחו תמיד. לפי רבי שמעון מובן, תמיד מרצה. לפי רבי יהודה, מה זה תמיד? אומר שלא יסיח דעתו ממנו. אז הוא מסביר שלא יסיח דעתו ממנו אפילו כשאינו עליו, לא יסיח דעת. מה זה תמיד? שהוא לא יסיח דעת, נו. להלכה פסק הרמב״ם, אין הציץ מרצה אלא בזמן שהוא על מצחו, שנאמר והיה על מצחו תמיד. מה הבעיה? שהוא אומר שגם אם לא על מצחו הציץ מרצה, הציץ נמצא באיזה מקום בעולם עכשיו, אז הוא מרצה על כולנו? עכשיו? לא. לא, לא, קודם כל, מה הציץ מרצה? לא על הכל, על דבר אחד ויחיד, על טומאת הקודשים, זהו. קורבן שקרב בטומאה, הקורבן קשה כשהציץ מרצה. זה הציץ מרצה, לא כל דבר. הנה, כתוב את זה כאן. כי התורה אמרה, והיה על מצחו תמיד. אבל אם הוא מרצה, הציץ את הקורבן הטמא הזה, אז מתי מרצה? כשהוא לבוש. לא לבוש, לא מרצה. סובר, כמה שנאמר תמיד, המילה תמיד מלמדת, הרי לא יכול להיות שהכהן ילבש את זה כל היום, הוא הולך לשירותים, הוא הולך לישון. והתורה אמרה תמיד, משמע, אפילו אם אינו על מצחו, גם כן מרצה. שאלנו שאלה לרבי יהודה שאומר, רק שהוא על מצחו מרצה, אם אינו על מצחו לא מרצה, אז מה זה תמיד? אז הגמרא תמיד, שלא יסיח דעתו ממנו. שלמה, אני הבנתי תמיד. מה שאמרתי עכשיו, מה? הנה, ההוא תמיד שלא יסיח דעתו ממנו. אין רש"י. אני הבנתי תמיד. שהמילה תמיד באה לומר, תיזהר כל רגע ורגע שהוא עליך, אל תסיח דעת.
שלמה מסביר, תמיד הכוונה גם אם אינו המצחו, שלא יסיח דעת. פשש, זה חידוש גדול. חידוש. אני לא יודע, אין רש"י. איך לא יסיח דעת? אתה לא מבין, זה לא על מלחמת שלמה. למה לא יסיח דעת? שיחשוב על הציץ כל הזמן. יש למעלה. מה זה מה? בכולל. לך תביא, יומה. איפה שהן... כן, בדיוק. ליד הכנסת נשים יש שם בכולל. יש שם... יש שם שוטנשטיין. יומה, בהתחלה. כן. זין, זין. בהתחלה, בהתחלה. גם כשהוא רדום. גם כשהוא רדום. מה? לא. וגמר שאלה שני דברים. לא בא אלה מאה לבית הכיסא, לא בא אלה מנם. אז עוד פעם, רבי שמעון שטען טענה, וחיו את זה לבית הכיסא, לא צריך לישון, אלא ודאי, אבל שאין יודע למה צריך מרצה. כשאתה עונה לרבי יהודה שלא עשה את זה ממנו, הוא רוצה לתרץ גם כן על השאלה הזאת. הוא לא צריך לישון? הוא לא צריך ללכת לבית הכיסא? אז מה אתה אומר? אז לא קיימת את זה תמיד, מה אתה רוצה? לכן אני אומר, לא יכול להיות לרבי יהודה תמיד. השאלה הייתה על זה. איך יכול להיות שאני אקיים תמיד והוא לא כל הזמן מניח את הציץ עליו? אז מה אתה עונה לי? שלא יסחה דעתו ממנו. מה הכוונה? כל זמן שזה על מצחו, לא יסחה דעתו ממנו, זה היה פשוט. כך הבנתי תמיד. ונטמע, הציץ לא מרצה, אז הקורבן לא עלה לרצון. הוא לא אשם. אומרים לו, תשמע, הכהן הגדול היה עכשיו אצלו בבית, לא לבש את הציץ, הקורבן שלך נטמע, תביא חדש. מי אמר שהוא אשם? זו המציאות. זה לא לובש. זה מי? זה רבי שמעון. רבי יהודה פסק הרמב״ם כמוהו, רק שהמצחו מרצה. אז כמו שהוא טוען. אם אדם מביא קורבן, והקורבן נטמע, ושאלו, הלכו לברר, ראו שהכהן הגדול לא עבר את הציץ, אמרו את אבי אחר. כן. כן. כתוב, אדם כי יקים מכם קורבן. שמה הקורבן הכניסה את המילה אדם? אז חז"ל דורשים כך. כמו האדם הראשון, שכל העולם היה שלו, ולא הביא מן הגזל, כך אדם שמביא קורבן שלא יביא מן הגזל. כמו האדם הראשון, שכשהוא הביא קורבן לשם, לא היה ספק או חשש גזל, למה? כי כל העולם היה שלו, זהו בדיוק. כל העולם היה שלו, ולא היה גזל, כך גם אתה. כשאדם מביא קורבן, שלא יהיה לו כלל וכלל חשש גזל. רגע, רגע, רגע. אנחנו מסבירים, כמו, הוא שואל למה התורה אמרה אדם, את חז"ל דורשים, כמו אדם הראשון, היה שייך אצלו גזל? לא. כך אתה, כך, זה בדיוק, לא יכול לגזול, אז אין גזל. לא, אז לומדים מהאדם הראשון. כמו שאדם הראשון, שכשהביא קורבן, לא היה חשש גזל כלל ועיקר, נכון? כך אנחנו. מי יביא קורבן? צריך להיזהר, אצלנו שייך גזל. תיזהר שלא יהיה חשש גזל. זו הכוונה. לא, הוא לא דומה לאדם הראשון. אדם הראשון כשהם מביא קורבן, לא היה בו חשש גזל, כך מלמדים אותנו. כשנביא קורבן, ניזהר מן הגזל. ונשא אהרון את עוון הקודשים. וכי איזה עוון נושא? אינו נושא לעוון טומאה. זהו. עכשיו בואו נראה את המחלוקת הזו. נראה. תמיד. אומר פה. שלא יסיח דעתו ממנו, מן הציץ.
שימשמש בו תמיד בעודו על מצחו ויזכור עניינו תמיד. מי זה אמר את עודו על מצחו? נראה למטה, רש"י פרשת שמות, המאירי, ובפירוש רבנו אליקים, שימשמש בו בכל שעה שלא ייפול. אז אין, מה, אין, אין פה מחלוקת בזה. הנה בבקשה. הנה בואו, שם השדבר, שנייה עוד מילה אחת. הוא שאל שאלה, המשנה ברורה אמר שאיך לעבודה שמשמש בתפילין, נכון? הוא אומר, אין הכוונה שאסור להסיר אותו מהתפילין. לא יודע כמה כל הזמן, זה אף אחד לא אמר. אלא, הכוונה היא שבכל שעה ושעה שנזכר בתפילין, ימשמש בהם. כך כתב הבך, מגן אברהם, הגאון מווילנה, מטעם זה נוהגים למשמש בתפילין. חיו המשמוש הוא שלא הוא ידע שיח הדעת. והם בהערות מה הוא שיח הדעת בתפילין. טוב. לא, אדם לא מרגיש כל רגע. אתה כל רגע מרגיש? אז כל פעם שנזכר וישים את היד. זה בוודאי בלתי אפשרי שלא שיח דעתו. אלא כל פעם פעם. בזה הוא נקרא, נכון. אבל כשאדם חושב על התפילה, הוא חושב על התפילין? כשאדם לא מתפלל, הוא מכוון בתפילה, הוא לא חושב על התפילין. אתה מבין? מפעם לפעם, לכן גם ציוו אותנו, כשאתה נוזע ידיך, והיו תוספות בעיניך, שכל פעם יעשה פעולות לזכור שהתפילין עליו. תנו רבנן. למה קוראים לציץ? ציץ. יש איזה דורש אחד לארי הקדוש בקבלה, יש ציץ, ויש ציצית, הוא עושה חשבון וכו'. טוב. פי הפשט עליה, מה יציץ? למה קוראים לציץ? ציץ. תביא חומש. מקורות גדולות. והציץ היה מחפר שזה היה על הראש של האנשים. מחלוקת רבי שמעון ורבי יהודה. על הצד שמלמד שהיה מחפר. כשהיה על מצחו. כן. כמו הרמב״ם. כן. כן. מחפר רק על קורבן שנטמע. זה הכל. ציץ. מה זה ציץ? ציץ זהב טהור. ציץ זהב טהור. יש ויכוח חדש עכשיו. כן, הנה, בפרשת תצווה, נכון? תצווה, מה זה ציץ? מה זה המילה ציץ? ציץ. הנה, ציץ. ציץ, אומר רש"י, אין רש"י, מה זה ציץ? הוא מסביר. ציץ. המפרשים בן עזרא, וזה כן עומדים על המילה ציץ. ציצה דדם, לא יודע. כן. הנה, רשב"ם. הוא היה רשב"ם, הנה, הוא היה הכי שומד על זה. לפי שנותנו על המצח מקום ראיית בני אדם, קרוי ציץ מלשון מציץ מן החרקים. זה
אז מכאן, המקום הראייה הוא סמוך למצח, אז הציץ, שם מציץ, טוב? נמשיך. גמרא, תנו רבנן. קורת וחולת בני ישראל. מסתכל. תנו רבנן, קורת וחולת בני ישראל, בלשון הקודש. הכהנים, מברכים ברכת כהנים רק בלשון הקודש. אתה אומר בלשון הקודש, אין אלא בכל לשון. נאמר כאן, קורת וחולת, נאמר להלן, אלה יעמדו לברך את העם. מה להלן? בברכות והקריאות בלשון הקודש, אף כאן, בלשון הקודש. רבי יהודה אומר, אינו צריך, הרי הוא אומר, כו תברכו, עד שמה בלשון הזה. הנה, אז יש לנו עכשיו שני דעות, מאיפה לומדים בלשון הקודש. או מזה ש... זה לא ברכה? התורה אמרה בלשון הקודש. התורה כתבה, צריך לברך בלשון הקודש. אז גם אמריקאי, שלדע עברית, והוא כהן, צריך שבר בלשון הקודש, לא בלשון אחרת. תפילה אמרנו... אפשר גם באנגלית וגם בצרפתית יוצא ידי חובה, נכון? להתפלל לבקשת רחמים. אבל כנראה שהברכה יש בה כוונות גדולות באותיות שהתורה מדגישה ואומרת, כה תברכו. גם ברכות וקריאות בארגזים. לא, לא יוצא ידי חובה באנגלית, אמרתי תפילה. תפילה, להתפלל, יכול להתפלל בכל שפה. וברכת כהנים, רק בשם הקודש. אז מאיפה לומדים המילה כו, כו, כמו שכתוב בתורה, בדיוק ככה. עוד לימוד אחר, תנא אידך, כו תברכו בעמידה. הכהנים דווקא בעמידה. אתה אומר בעמידה או אינו אלא אפילו בישיבה, נאמר כאן כו תברכו. ונאמר להלן, אלה יעמדו לברך. הנה, שם נאמר בברכות, בהר גריזים, אלה יעמדו לברך. מה להלן בעמידה? אף כאן בעמידה. רבי נתן אומר, אינו צריך לברך, הוא אומר, לשרתו ולברך בשמו. מה משרת בעמידה? אף מברך בעמידה. כמו כהן בבית המקדש, אסור לעבוד בישיבה, רק בעמידה. מאיפה אני יודע? הוא משרת עצמו מנהלן, נכתיב, לעמוד לשרת. לא כתוב, לא כתוב, כתוב פסוק. בסדר? אפשר להסביר, אבל איפה הוא אומר? לעמוד לשרת. ישב, עבד בישיבה, עבודה פסולה. אז גם ברכת כהנים, דווקא בעמידה. תניא אידך, עוד ברייתא, כה תברכו בנשיאות כפיים. אתה אומר, בנשיאות כפיים, או אינו אלא שלא בנשיאות כפיים. נאמר כאן, כה תברכו, ונאמר להלן, וישא אהרון את ידיו אל העם ויברכם. מה להלן בנשיאות כפיים? אף כאן, בנשיאות כפיים. אז אם כן למדנו שלושה דינים בעניין ברכת כהנים. א', בלשון הקודש. דבר שני, דווקא בעמידה. דבר שלישי, דווקא בנשיאות כפיים. ואם לא נשיאות כפיים, לא יצא ידי חובה. מה התורלת בנשיאות כפיים? משפיע שפע עם הידיים שלו. ודאי, כתוב, ושמו את שמי על בני ישראל, ואני אברכם. יש מחלוקת תנאים, מי זה ואני אברכם? מה למה אחד אומר, ואני אברכם לישראל? השם ברוך משתמש בכהנים כשליחים של הקדוש ברוך הוא בצורה כזו. אבל יש מי שאומר, ואני אברכם לכהנים. אתם תברכו, אני אברך אתכם. אבל כל פעם לפי הפירוש הראשון. מה זה? לפי מה דמה הראשון, ואני אברכם לישראל. אז מה הכהן? הכהן הוא רק אמצעי להעביר את הברכה מהקדוש ברוך הוא לישראל. אבל הוא מלמד שאני אברכם מלמד על הכהנים שהוא יברך אותם הכהנים. אמרת רק שתי דעות, יש מחלוקת, מחלוקת. אז מה דמה שאומר לישראל, אז מה שאלת? אז מה התפקיד של הכהנים? השם ברוך לקח אותם כאמצעי, ככלי, כלי משרת, שדרכו מעביר את הברכה דרכם, דרך הכהנים. דרך הכהנים הוא מעביר את הברכה. הקדוש מברך אותנו, הקדוש ברוך הוא מברך. הקדוש מברך אותנו, בדיוק. הדעה שאומרת שהקדוש ברוך הוא מברך את הכהנים, אז הכהנים מברכים אותנו. אבל אנחנו עושים את הברכה שלו. אז השם ברוך נתן כוח
לכהנים לברך. לפי המדבר הזה הם מברכים, וברכתם מתקיימת. אז זוהר הקדוש אומר שהכהנים, למה דווקא הם נבחרו לברך את ישראל? למה כהנים דווקא? הוא אומר, כל אחד ואחד מהם ישראל היה לו שדה. היה לו שדות, קרקעות. אחד מברך את השני, יהי רצון שהיבול שלך יתברך. אבל קודם חושב על עצמו, קודם שלי, אחר כך שלך. לכהן, זה מה הזוהר. אז הוא לא חושב לברך באמת את החבר שלו, הוא חושב על עצמו קודם. אבל הכהנים, אבל הכהנים שאין להם שדות, אין להם קרקעות, כשהם מברכים, מברכים בלב שלם. והיא אומר הזוהר הקדוש, אם לא מברכים באהבה, הברכה לא מתקיימת. לכן, לברך עמו ישראל באהבה, שהוא באמת אכפת לו של השני יהיה טוב, אכפת לו של השני יהיה שפע. אז דווקא הכהנים שאין להם חלק בארץ, ואין להם קרקעות ואין להם שדות, הם מברכים מכל הלב. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. מה אתה אומר? כן, נכון. יפה מאוד. אם אדם מברך בלב שלם זה מתקיים. לא, הוא מברך את החבר שלו בכדי שיעלה אצלו. אז זה לא ברכה מהלב. לא יודע. זה הוא ברך לא את החבר ולא את עצמו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל של אדוני חפץ מעצמו יגיד תורה ויאדיר. אמן. אמן. אמן יהא שמי רבם וחלם. ולעלמי עלמי ידבח משקוף אלי אלם כבר שלמה. אמן. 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 אמן.